pet likes it, just like a donut. במיידוג יש בית ספר למאלפי כלבים. יש לנו 3 תחומים עיקריים שבהם אנחנו מלמדים. קורס מאלפי כלבים בכירים, קורס לכלבי עבודה, קורס לכלבי שירות, שזה בעצם לאנשים עם מוגבלויות פיזיות. האורך של הקורס שהוא מאוד מקיף. אנחנו מלמדים את כל השיטות לאילוף ולא מלמדים רק שיטה אחת, כי היום מגוון הכלבים הוא גדול וחשוב לדעת איך להתמודד עם כל כלב וכלב. תמיד נושא של כלבנות עניין אותי. התחלתי לעשות סקר שוק, נתקלתי במיידוג, שתכלס נראה לי המקום הכי מקצועי, שעומדת מאחוריו גם אוניברסיטה טובה. בית הספר קרוב למרכז, גם הלימודים העיוניים נערכים במקום מרכזי, הלימודים המעשיים עם הכלבים נערכים בסביון, שזה גם מבחינתי מקום מרכזי שאני יכול להגיע אליו ולהתאמן איתם. טלפון אחד סגר את העניין, אנרגיות נהדרות, קרוב, אנשים מדהימים, היחס הכי טוב שאפשר, פה זה התחיל. I had a dream about a dog. I was walking in an amusement. היום ישנם כל כך הרבה כלבים שלצערנו מפאת חוסר מקום מורדמים, ואם אנחנו יכולים לתת יד ולסייע, אז זה באמת מבחינתי אחד הדברים הכי חשובים. אני כמנהלת מיידוג לקחתי על עצמי באמת את הנושא של תרומה לקהילה בעזרת הכלבים. התנדבות בשיקום של אסירות בנווה תרצה, עבודה עם ילדה עם תסמונת דאון, עבודה עם ילדים אוטיסטים. הכלבים שם עשו עבודה מדהימה. הנושא של תרומה לקהילה מבחינתי הוא סמל הדגל של מיידוג בכלל.